טוב, אז שלום לכבוד הרב, אנחנו ממשיכים. כן. אנחנו עם הרב דוב ברקוביץ', שאלות שהגיעו לנו מחול גם במקרה הזה. כן. לגבי, השאלה כרגע היא לגבי בעצם הסיפור שאומרים שיעקב ברך את פרעה, כן. אחרי שיוסף כן. קיבל מפרעה כן. את הארץ, את ארץ מצרים. אוקיי. אז בעצם שואלים אם זה נכון שבאמת יעקב בירך את פרעה. עכשיו, הסיפור, השאלה, שואלות השאלה, בעצם מקריאות קטע מהמקורות, מספרות שפרעה אמר ליוסף, קח את אביך, אין לי את הציטוט המקורי, אבל אני מקריאה פה מהשאלה, קח את אביך ואחיך ותן להם את כל הארץ, את כל מצרים, ואז בעצם הוא נותן להם את גושן, שאת זה אנחנו כבר מכירים, ואז יוסף מביא את יעקב לפני פרעה, ואז בעצם הסיפור אומר שפרעה פה בירך את, יעקב בירך את פרעה. אז האם זה נכון, ואם כן מה המקור, ואם לא, אז מה באמת נכון? אוקיי, זה נכון, והמקור הוא בספר בראשית, פרק מ"ז, פסוק י', ויברך יעקב את פרעה, ויצא מלפני פרעה. כעת רש"י נדרש לשאלה, מה הרעיון הזה שהוא צריך לברך אותו? אז נסביר רש"י שזה היה נהוג בעת העתיקה, אולי גם בזמנו, כן? ודרך כל הנפטרים מלפני שרים. זאת אומרת, שאדם נפגש עם שר גדול או מלך, אז מברכים אותם, זה מין טקס כזה שמברכים אותם, ונוטלים גם רשות לעזוב את הדיון, כן? המלך צריך להגיד, אוקיי, אני הולך. אדם לא יכול, כשמלך יגיד, טוב, שלום, אני הולך. המלך צריך להגיד לו, אוקיי, נגמר. כמו בצבא, לאשר לו לחייל ללכת. נגמר הרעיון, שלום. אז הטקס הוא, שאני קודם כל מברך את המלך או את השר, ואז הוא נותן לי רשות לעזוב. זה נקודה אחת. אז בעצם הברכה לכאורה היא לא באמת שיעקב בירך את פרעה מהמקום הרוחני הגבוה, אלא ברכת נימוסין. נימוסין. אוקיי. אבל כשאדם כזה קדוש וענק מברך ברכת נימוסין, אז כמו שאומרים שאם גם כללה שיוצא מפלט בטעות או משהו, אז זה פועל פעולתו, אז גם ברכה פועלת את פעולתו. מה הוא יכול לברך את פרעה בעצם? לפרעה יש את הכל, אז מה הוא יכול לתת לו? אז רש"י מביא, גם כן המקור הוא בחז"ל, שבעצם הוא בירך אותו שהנילוס יעלה לרגליו. היינו, כשהוא יגיע לנילוס, הרעיון במצרים היה, כיוון שלא היה גשם, אז ממה התפתחה, מאיזה השקיה של החקלאות. אז היה את הנילוס, ומהנילוס עשו יורים כאלה עד השדות. אוקיי. ואז היה צריך, שצריך להיות מצב שהנילוס עולה על גדותיו, ואז הוא פולש לכל היורים ומגיע לכל התעלות. אוקיי. אבל כדי דבר שיקרה, זה הרבה פעמים לא קרה, ואז היה להם בעיות גדולות. בגלל המזג אוויר שלא היה, אוקיי. לא, זה גם קשור גם מאיפה שהנילוס מגיע. זה לא תלוי בנילוס, אבל הוא מגיע מהמקורות שלו, זה מסודן, לא יודע מי. אז זה כל האקלים השכון באזור הזה. כן, אז הוא בירך אותו, שאצלו התרחש משהו ניסי. כשהוא מגיע לנילוס, הנילוס עולה לקראתו ומשקה את מצרים. מדהים. זה ברכה שאין למעלה ממנה. לגמרי, בעיקר במזג אוויר שכון, כן. באקלים שכון. ובברכתו של יעקב ואילך, היה פרעה בא אל הנילוס, והוא עולה לקראתו ומשקה את הארץ. והמקור של זה, של רש"י, זה במדרש תנחומא, על הפרשה ויגש. אוקיי, עכשיו בעצם לאן זה לוקח אותנו הסיפור הזה שיעקב בירך כזו ברכה גדולה את פרעה? היינו. זה נותן כוח אדיר לפרעה להמשיך לשלוט ולהצליח. כן, ושכל אוקיי, אבל בזה שהוא נותן לו לפרעה כוח כזה אדיר, אז גם הוא וצאצאיו יהיה להם את הכוח לשרוד בארץ. זאת אומרת, אם פרעה נתן להם את כל הארץ, מי נתן את כל הארץ? כן, אם יבוא מלך אחר, משה, מלך חדש,
יגיד, לא מכיר את יוסף, לכו הביתה. אוקיי. אז ככל שהוא יותר ישלוט, הוא יהיה לו יותר כוח, אז לנו, עם ישראל, הוא יותר טוב במצרים בינתיים. הבנתי. ולמעשה, אלוקים אומר, אחד מהציוויים זה של לא תתאם את המצרי. למה? כי גרים הייתם במצרים. חז"ל, הם שימשו לכם מחסניה. הם נתנו לכם בית מלון. אז בעצם... אז לכן אתם, אל תתייחסו אליהם בצורה לא טובה. לשמור להם חסד על זה שהם נתנו להם בית. הכרת הטוב. הכרת הטוב. אבל פי שאחר כך הם מינו אותם, הם עשו להם אני לא יודע מה. עבדות. אבל קודם כל עד אז הם שימשו לכם מחסניה עם כל הלב, כל ארץ מצרים לפניך. כן. צריך הכרת הטוב. זה אחד מהדברים היסודיים שלמד אותנו התורה. יפה. והכרת הטוב הזאת היא על כל דבר הכי קטן. מספרים שהרב שך היה כבר בגיל 95 משהו כזה, הוא שמע שאיזה מישהו נפטר ברמת גן, והוא כבר היה חולה, היה לו גם ערוץ בשיעורים וזה, והוא רצה להגיע בכל מקרה להלוויה. שאלו אותו למה? אבל כשאני הייתי נער, וזה היה זמן מלחמה, ולא היה לי חולצה, הוא את החולצה שנתן לי את זה. וואו. אז אני חייב הכרת הטוב ללכת להלוויה שלו. מדהים. לאחר מעשרות שנים, פעולה אחת, חייב הכרת הטוב. למעשה צריך לעשות הכרת הטוב על כל דבר שאתה מקבל מהשני. זה הברכה, לא? בעצם? זה הברכות. מה פירוש הברכות? שאתה מברך גם על האוכל, אז אתה בעצם מכיר בטוב שיש לך את השפע. כלול בזה גם הכרת הטוב שלו, כי הוא נותן לנו אוכל. יש הבדל בין הכרת הטוב להכרת תודה? להודיה? יש הבדל בין הכרת הטוב להודיה? לא, הכרת תודה זה לא מופיע במקורות שלנו. הניסוח הוא הכרת הטוב. אוקיי. אז הכרת תודה לא קיים? כי הכרת הטוב אומר שאני מכיר לו, זוכר לו על מה שהוא עשה לי טוב, להחזיר לו טובה. הבנתי. כי כשאחד עושה לך טוב, אתה אפילו לא מחזיר לו טוב. זה ממש התנהגות חמורה ביותר. לכן גם רואים גם כל אורך תולדות עם ישראל, שתמיד נזהרו, אפילו אחד נעשה הטובה הכי קטנה, נזהרו תמיד בהכרת הטוב, לגמול לו טוב. יפה, זה מדהים, זה אני חושבת אחד הדברים החשובים, כן. זה הדרך ארץ למעשה, וזה ואהבת לרעך כמוך. זה שאלה של מידות טובות גם כן. לגמרי. האדם לא עושה את זה, הוא משחית את המידות שלו. הוא אגואיסט, עשית לי בסדר, עכשיו לך הביתה, לא צריך אותך, אבל אני צריך, אתה צריך, תבקש מישהו. זה התנהגות נוראית. נכון, אין ספק. אוקיי. אני חושבת שגם, אני נזכרת שעלו גם הרבה שאלות בעניין של איך היהדות, לפי התורה שלנו, נתנה מקום לעבדות ונתנה מקום לגילוי עריות. טוב, זה כבר שאלה זה שיעור שצריך גם לעשות עליו. למעשה, הייתי אומר במשפט אחד, א', בכלל צריך לדעת, שמה שהיום אומרים נגד עבדות, זה בעצם עוד פעם, מבנה החשיבה הנוצרי הפרוטסטנטי של השוויון. זה לא מתוך התחשבות בשני, אלא כי יש דוגמה שצריך להיות שוויון. אוקיי. זה הרבה לא מבחינים בזה. נכון. יש דוגמה שצריך להיות שוויון. ואם צריך להיות שוויון, אז לא יכול להיות שיהיה עבד. לא בגלל שאני מרחם, לא בגלל שאני מתאכזר עליו באיזו צורה שהיא. זה הסברים כבר שבאים אחר כך להצדיק את הדוגמה. אוקיי. אבל הסיבה היא בגלל שיש שוויון, זה הכל. שצריך שיש שוויון. למה ככה? עכשיו, כדי לתרץ את זה, באים בסוף נזכרים שזה לא טוב, אז כל אלה שאומרים זה לא טוב בגלל זה, זה יפה ככה, הם עצמם עושים הרבה דברים חמורים, לגמרי, גם בלי זה. ברור. אז זה לא הסיבה, הסיבה היא לאי עבדות רק בגלל שוויון, והמושג של שוויון הוא המצאה של מרטין לותר, בצורה מטורפת, שמקצינה בצורה מטורפת, זה הכל. כן, אבל אי אפשר להתעלם מזה שעבדות... השאלה היא גם כן מה זה עבדות. בדיוק, אבל זה הייתי עושה על זה שיעור בנפרד, כי אני חושבת שהוא מאוד חשוב. כי האדם שסתם מתאמר, אפילו על בעלי חיים, לא מעבדים או סתם בפרך. נכון. עבד הוא בעצם פועל, שאני מממן לו אכילה, שתייה, לינה. זה עכשיו השאלה, אם אני סתם מתאכזר אליו, אז לבעל חי אסור, זה לא טוב להתאכזר, אז לאדם להתאכזר ככה, זה עוד סיפור. אבל עצם הזה של עבדות זה בעצם פועל. וכל מה שאומרים, וואו, מה פתאום שיהיה בכלל עבדות, זה מגיע ממשהו דוגמטי, פנאטי,
בלי כל קשר למשהו של טוב או רע, אלא כדי דוגמה של שוויון. ומחוסר הבנה בעצם של המקור. זה עוד סיפור. אוקיי, אז אנחנו צריכים לעשות על זה גם. אוקיי, תודה רבה, כבוד הרב.